אנחנו בביקור של שעה וחצי במוזיאון הלאומי הגרמני בנירנברג. זאת כניסה ישנה שהיא היום לא בשימוש. הכניסה החדשה נראית פה אולטרה מודרנית, אבל המבנה משולב עם מבנים ישנים. מהרחוב אל הכניסה המחודשת מובילה דרך עם עמודים הנקראת שדרת זכויות האדם. הצהרת הזכויות כתובה על כל העמודים בשפות שונות. כולל שפת יידיש. סמוך למוזיאון, מרכז קניות מודרני, הקורא לעצמו מקסימום מרכז מקצועני. בתוך מרכז הקניות, מזרקה שעושה תעלולי מים יפים וחכמים באופן מיוחד. מבט אל העיר העתיקה מכיוון המבצר. בית עם קרקובי חלון בולטים מהקיר. ארובות עם כל מיני קישוטים מעליהן. הרחוב הזה בעיר העתיקה די נשמר למרות המלחמה. נראה שהבניין הזה נשמר למרות המלחמה, הבתים שעל ידו נבנו מחדש על הריסות של קודמים. עוד בניין שנשמר עם גג משופע ועליות גג. קיוסק נקניקיות טיפוסי לנירנברג. נירנברג די נהרסה במלחמה ולכן יש בה תערובת של בתים ישנים ובתים חדשים באותם הרחובות. באחת הסמטאות בעיר העתיקה, בית מסגרות. בסמוך, חזית של כנסייה עם גמלון עם מדרגות מעניינות. קצת במרחק מהכנסייה, בניין חדש ויפה. לבית הזה קרקובים עם גלגילות להעלאה והורדה של מסעות מהרחוב. עדיין קיימים בנירנברג בתים ישנים עם מסגרות עץ ופיתוחים על העמודים או הפינות. בבניין הזה שכן עד שנת 1860 המלון צומלם אל הכבש, הסמל על השלט וגם על הבניין. כיום יש כאן מכון יופי, שיינהייטס שטובה אנדרבורג, מכון יופי ליד המבצר. בהמשך הרחוב, מלון בורג הוטל, מלון המבצר, עם השלט והכתובת על הבניין. כנסיית סן סבלדוס, קרוב לשוק המרכזי, נהרסה כמעט לגמרי במלחמה ונבנתה מחדש בשנות ה-50. הבניין הזה הוא בית המגורים של הכומר של כנסיית סנט סבלד, והוא שוכן מול הכנסייה מעבר לכביש. החצר הפנימית של בית הכומר, המדרגות לקומת המגורים ומעל הגג מציצים המגדלים של כנסיית סנט סבלד. השוקת הזאת בחצר הפנימית משמשת אספקת מים לכומר. כנסיית סן סבלדוס גובלת עם ההאופטמרק, השוק המרכזי, שבצד האחר שלו נמצאת כנסיית הפראונקירשה, כנסיית מריה.
ההאופטמרק, השוק העיקרי המרכזי, הינו שוק ענק, בעיקר של ירקות ופירות, גם קצת פרחים, וגם קצת סחורות אחרות, כמו בגדים ונעליים וצורכי בית. והבקר הזה מנעים לנו מנגינות. השעה 12, הפעמונים מצלצלים. המגדל הזה הוא השן ברונן, הבאר או המזרקה היפה. מגולפים עליה כ-40 בנויות שונות. לסיום הביקור בעיר העתיקה עוברים בכיכר אלברשט דירר ליד הפסל של הצייר המפורסם יליד העיר נירנברג. בית מרקחת שפיטל אפותקה נוסד 1486, נמצא בין השוק והנהר. הבית הזה מגשר בין הגדה לבין אי באמצע הנהר, ויש איים רבים על נהר ורט שעובר בנירנברג. הרבה גשרים מחברים את שתי גדות הנהר בתוך העיר נירנברג. מאחורי הגשר שלפנינו נמצא בניין שהוא חלק מחומת העיר, והוא בעצמו מהווה גשר גם כן. לא רחוק מחומות העיר, גשר עץ מן המאה ה-15 מתחבר למבנה עתיק מצד אחד ולאי באמצע הנהר מצד שני. המשך הגשר בנוי מאבנים. בית מסגרות מבט מהגשר לכיוון העיר העתיקה עם מגדלי כנסיית זבלט. מבט יפה מאותו גשר לכיוון אחר, בתים הרבה יותר חדישים. מבט מסעדה על שפת הנהר, אנשים יושבים ומתבוננים במים. וכמובן שגם יושבים ואוכלים. אנחנו ליד לודוויגסטור, שער לודוויג, המהווה כניסה לעיר והוא חלק מחומת העיר. המגדל הוא מגדל שמירה. השעון עדיין פועל ומראה את השעה, ומעליו סמל הנשר הגרמני. בראש המגדל פעמונים. המבנה הזה, שאולי הוא בית השומרים, צמוד ללודוויגסטור, מעבר לו צריח הכנסייה שנמצאת קרוב אל המבנה. המזרקה המצועצעת הזאת נמצאת בתוך כיכר ארוכה המהווה חלק ממדרחוב העובר לפני שער לודוויגסטור. אנחנו בקייזרבורג, מבצר הקיסרים של גרמניה בנירנברג. זאת הכניסה לשער החדש, זאת כניסה פנימית בין החומות. זהו גשר עץ שמוביל לתוך החומה הפנימית. וזהו המגדל של השער החדש. כאן חפיר בין החומה החיצונית והפנימית. ושוב המגדל של השער החדש. כניסה למבצר מכיוון העיר העתיקה. אנחנו רואים שוב את החומה, מגדל שמירה ובתים שבנויים על החומה ממש. זהו בית אחר, גם הוא באותו הכיוון. החפיר הזה מקיף את החומה סביב המבצר. בפינת החומה, סמל בית המלוכה. המבנה הזה, גם הוא שייך למבצר, בליטות בגג לאפשר חלונות לעליית הגג. הכניסה לחצר הפנימית של המבצר, עם סמל הקיסר חקוק מעל הכניסה.
בתוך החצר הפנימית בנויים מגדלים ומבנים שונים אחרים. מבט מתוך החצר הפנימית אל הכניסה, חומה פנימית, מגדל שמירה. זהו מעבר תחת החומה, מוביל ליציאה נוספת מן המבצר, וביציאה זו אנו מסיימים את הביקור בנירנברג ההיסטורית. לסיום הביקור בנירנברג, חיפוש שורשים. זהו רחוב רוזנאו, שבו גרו הסבא וסבתא רבא שלי, אברהם ורחה גרטנר. הם גרו קרוב לגינת רוזנאו שראינו. הבניין הפינתי הזה נבנה ב-1880, שזה כנראה גיל הבתים ברחוב. לפי דברי מרים רוטנברג, הם גרו בבית שהכי קרוב לגינה, וזה הבניין הלבן, אבל הוא יחסית חדש. ייתכן שהבית שהם גרו בו נהרס, או שזה הבית שלפניו, שאותו אנחנו רואים כאן. הבריכה הזאת היא סימן היכר של זול ההרנפייט, בריכת האדומים. אנחנו כאן בשטיינווג, שהיה רחוב מסחרי תמיד ונהפך למדרחוב, ובקצה הקרויצקירשה. ביקור חוזר ב-2001 עם מזל והנס זנדר ברקע. רחוב מגורים צבבי עם הגבעות שמסביב, גינה קטנטונת בתוך אזור מגורים, הצייד תפס ארנבת, מזרקה שנמצאת בבנייה מחדש של האלה אתנה במסע צייד אחרי חזירי בר, ומעבר למזרקה הדרומברג. בשנת 2001 המזרקה גמורה ומזל יושבת על שפת הבריכה. חרש הנשק הזה עומד בכיכר השוק והוא סמל העיר זול. בית מגורים ענק ומכוער שנבנה בתקופה הקומוניסטית, אחד מתוך ארבעה, לרגלי הדומברג, הר הכיפה השולט על זול. על צלע הדומברג, וילה סימפסון, שנבנתה על ידי משפחת סימפסון בסביבות שנת 1900. הכביש הראשי החוצה את זול. מימין, מוזיאון הנשק, שהיה פעם בית חרושת לביסקוויטים. זול היא עיר של ייצור נשק. על יד מוזיאון הנשק עומד בית קורות עץ היסטורי, שנבנה במאה ה-19 וששימש מגורים לפועל מתכת שעבד בבית. תכולת הבית היא כמו שהייתה בשנת 1900 בערך. ברקע הבית מוזיאון הנשק. אנחנו ליד כנסיית מריה, שהיא הכנסייה העתיקה ביותר בזול, בערך בת 500 שנה. הקירות שלה פשוטים, זה המגדל שלה, אבל היא שימשה דוגמה לכנסייה הקתולית לקתדרלה בדרזדן. אנחנו בדרך לקלרשטראסה, ומכאן מבט עם הקרויצקירשה. הבית הזה בהתחלת רחוב קלר היה קיים כבר בזמן שאימא שלי גרה פה. הקלרשטראסה הוא רחוב קטן שבאים אליו בעלייה. הגענו אל הקלרשטראסה, זאת הגדר ודלת הכניסה לשעבר בית מספר 4.
יש בו היום איזשהו משרד עירוני. זה המגדל, שממנו אפשר היה להציץ על כל העיר. באמצע הבית, למעלה, מרפסת. זהו צד הבית האחורי. הבית כולו נראה מאוד מוזנח, וגם החצר. הצלחנו להיכנס בעזרת שכן, זאת הכניסה הראשית. מבט מאמצע המדרגות לכיוון הרחבה שבקומה העליונה. מדרגות עם פיתוחי עץ יפים, עדיין שמורות טוב. כתובת על הקרקוב שבין שתי הקומות. הרצפה של הרחבה העליונית. אנחנו נמצאים במגדל של הבית, ופה יש מבט על זול, זה לכיוון צפון. זה מבט לכיוון מערב. קצת היסטוריה, זאת תמונת הבית מתחילת המאה ה-20. הבית היום בבעלות של מהנדס שעושה בו שינויים ושיפוצים. זה הסבא קארל זנדר שהקים את הבית ואת הבנק שהיה שייך להם. זאת סבתא הדוויג, הסבתא שלי. ואלה ששת הילדים מגדולה ועד קטן. והשלישית מהסוף זה סבתא, בית הקברות היהודי בזול, הקבר של הסבא קארל זנדר, הכתובת מצד אחד בגרמנית, מהצד השני הכתובת העברית. זהו סניף הבנק שהסבא שלי ניהל ושהוקם על ידי האבא שלו, הבנק השוורצבורגי. כך הוא נראה היום. התמונה הקודמת מ-1900, ופה מזל ואני ליד הבנק, וזהו האבא של הסבא, לואיס זנדר. היום האחרון שלנו בזול, הגענו לדומבר, אנחנו מבקרים בווילה סימפסון. הווילה הזאת הייתה שם דבר, לפני מלחמת העולם השנייה, ומתחילת המאה, היה מושב משפחת סימפסון, בעלי המפעל. בתקופה של גרמניה הדמוקרטית העממית, זה הפך למלון. למרות שהבניין ריק, על יד הכניסה עדיין המון צלצול, וילה סימפסון, הוטל, רסטורן. ובכניסה פנס עם פרסומת לבירה. החלון הזה הוא כנראה של חדר האוכל, חלונות גדולים, ולמעלה חדרי מגורים. זה היה מלון קטן, אבל מיוחד. לכל אורך החזית מרפסת שאפשרה להסתכל על הנוף ולסוח אחרי הצהריים. ומזל עומדת על המרפסת ומתבוננת. באותה חצר יש עוד בניין נוסף, אולי שימש למגורי המשרתים. ומאחורי הבניין היה המהדר של דומברג. זה שביל הטיולים על הדומברג. וזה יער עצים מעורב שאופני בטירון יובל. מבט על זול מהמרפסת של וילה סימפסון. המזרקה זה ההרנטייש, זה מלון טירינגן שגרנו בו. אלה מבנים חדשים ומכוערים. וזאת הקרויץ קירשה. מבט על חלק מהעיר זול. במרכז כנסיית מריה, הכנסייה הכי עתיקה בזול. הכיכר שלפנינו היא התחלת השטיינווג שמסתרע ימינה, וזה סוף הביקור בזול.
אנחנו נמצאים בדרזדן, השעה קרוב ב-6 אחרי הצהריים, אבל בזג האוויר טוב והתאורה טובה מאוד. אנחנו בתוך החצר של הצווינגר, הקרקובים של ביתן הפעמונים בכניסה המזרחית של הצווינגר. הארמון הענק הזה תופן על ידי לודוויג החזק בהתחלה בתור טיילת או גן, אבל התפתח לכדי ארמון ענק. הביתן הזה הוא הצפוני בחצר המאורכת. בראש הביתן הרקולס נושא את כדור הארץ. וזהו, אגף הדרומי. הכניסה הדרום-מזרחית לכיוון תחנת הרכבת אל הצווינגר. הפינה הדרום-מערבית של הצווינגר והיציאה הדרומית. זהו האגף המזרחי, והכל מצולם מבפנים, מבחוץ שנראה קצת אחרת. מהמעבר המזרחי יוצאים אל כיכר האופרה, וגם יש בתוכו מעברים פנימיים אל מוזיאון הנשק, אל הרייכסקאמר. מעבר לשער היציאה מהצווינגר בכיכר האופרה ניצב הפסל הזה של המלך יוהאן. זהו הסמפר אופרה, בית האופרה שנבנה על ידי הארכיטקט הבולט של המאה ה-19, סמפר. בניין מפואר, מקושקש ונאו-קלאסי. מול הצווינגר עומד המגדל הזה שכאל מזרקה על שם סנט יוהאן, יוחנן המטביל. המים נשפכים מלואי סלמנדרות ויוחנן המטביל מסתכל עליהם בשלווה. זהו השלוס, הארמון של מלכי סקסוניה, שנמצא לא הרחק מהצווינגר ברחוב סופיה, סופיינשטראסה. חזית אחרת של הארמון. הקירות מקושטים בפיתוחי אבן עדינים. היום הארמון, או חלק ממנו, משמש בתור תיאטרון, השלוס תיאטר, וזו הכניסה העיקרית לתיאטרון. הקישוטים שעל הבניין. הקירות
החבורה היפה הזאת שלבושה כל כך יפה נראית שהיא הולכת לתיאטרון. זאת היא הכניסה האחורית לארמון. יש פה למעלה איזושהי הקדשה לאוגוסטוס, ולאורך כל האגף הצפוני יש ציור קיר עשוי מעריכי חרסינת מייסן שמתאר את כל הנסיכים של סקסוניה בסדר ההיסטורי שלהם. לא נציג את כולם, אבל זה למשל מוריץ 1517-1553, יוהן גאורג הראשון 1611-1656, אחרון אלברט 1873, וגאורג שכבר לא כתוב השנה. החצר הפנימית של הארמון, האגף עם הקולונדות הוא זה שמהצד השני שלו מצוירים על עריכים כל שושלת מלכי סקסוניה. כל עמוד כנראה מייצג את אחד מהמלכים עם סמל ואיזשהו צבי או איל סל על העמוד. ציור קיר בסגנון יווני, חלונות עם גמלון יווני. הארמון נמצא כעת בתהליכי שיפוץ, קשה לדעת פה מה מקורי ומה מחודש. נהר האלבה עם אחד הגשרים, בניין האופרה על שם מצנר, והקתדרלה הקתולית לשעבר, המגדל ששימש פעם כמגדל פעמונים וכעת הם אינם. הכתובת אומרת נבנה על ידי אוגוסטוס השלישי 1704. מבט מכיוון האלבה, הקתדרלה בנויה קרוב מאוד לארמון של מלכי סקסוניה. זהו המגדל של הארמון. הגשר המחבר בין הקתדרלה לבין הארמון נהרס בשנת 45. כאן יש תמונה שלו ועכשיו בונים אותו מחדש. מבט על הקתדרלה מכיוון אחר. הבניין נמצא בשיפוצים, אפשר לראות כאן את הפסלים למרפסת הצפונית. זה הקיר הפונה לאלבה, זאת הפינה עם המגדל מעליו, קישוטים ופיתוחים ופסלים כרגיל בקתדרלות, דלת הכניסה הראשית מתחת למגדל. ופה מעליו מרחף כדור פורח, מסתובבים פה מעל העיר כדורים פורחים, זה השלישי שאנחנו רואים. פנים הקתדרלה עבר גם הוא שיפוצים, וזה נראה כאילו בחלקם שיפוצים חדישים ולא שחזור מקורי, אבל קשה לדעת. הצד האחורי של האורגן הענקי. אנחנו נמצאים במלון מרקור בפאתי דרזדן. מהחלון שלנו רואים את האלבה. כעת בשעת בוקר מוקדמת, יש עוד ערפל בחוץ ועל הנהר משייטת לה רפסודת מסע. איטית כאן כמו כל החיים במזרח גרמניה. הדגלים מתקפים במים וכל האונייה נראית כפולה.
המפסודה בנויה מסירות נפרדות, ובאחת מהן נמצא המנוע שמניע את כל המערכת. אחד מהגשרים הרבים על האלבה המחברים את שני חלקי העיר. האלבה עם אוניית טיולים שעוגנת ועומדת להפליג, והקהל שעולה אל האונייה כנראה לארוחת ערב. בנוסף עוגנות לאורך הנהר עוד הרבה אוניות וסירות. על האלבה משייטות גם אוניות מסע, זו נוסעת כנראה להמבורג. לאורך הגדה מבני ציבור או ארמונות, ברקע כיפה בשיפוץ, בראש הכיפה פסל מוזהב, מלאך עם חצוצרה. אותו המבנה מכיוון אחר. מרתפת מוגבהת של הארמון עם איזושהי אורנג'ריה. במרכז מדרכה קטנה עם מזרקה, מדרחוב קטן, קרוב לאלבה, אבל הרבה יותר נמוך, עם בתי קפה. מבט על ברלין מהקומה ה-22 בשעת השקיעה לכיוון מערב כמובן. הכיפה המוזהבת מולנו במרכז היא בית הכנסת המרכזי של יהודי ברלין. הרכבת נכנסת לתחנת אלכסנדר פלץ. אנחנו ליד שער ברנדנבורג, הסמל של ברלין ושל חלוקת ברלין. עמודי השער בסגנון קורינטי, שמונה עמודים כל צד של השער. בכל צד של השער קטנים יותר נמוך, שמשים לנוחי רגל, וכמו כן מבנים מלבניים גדולים יותר. החבר'ה האלה יוצאים מכאן לסיור בעיר. מימין בניין חדש של הדרזנר בנק. חצר פנימית של בניין הדרזנר בנק, במרכזה עומד הפסל המוזר הזה. במקום רוכלי המזכרות יש כעת חנות, סובניר ביסטרו, ואת הבבושקות קונים כעת באופן ממוסד. במשך הרחוב, רחוב 17 ביוני, נמצא עמוד הניצחון, הזיגס זוילה. בקונה משער ברנדנבורג, הרייכסטאג. תקרת הזכוכית נוספה לרייכסטאג בשנת 95 על ידי ארכיטקט אנגלי בשם פוסטר. תור של שעה בכניסה לרייכסטאג. בן אדם מסכן עומד בתור. שנוררים מזמרים. הגמלון המפורסם של הרייכסטאג עם הכתובת אל העם הגרמני.
אלה פיתוחים עם הסמלים של המדינות השונות של גרמניה. ההקסדרה הפנימית של הכניסה עברה שינוי וכעת נראית מזכוכית גבוה. כיפת הרייכסטאג משמשת היום אתר תיירות לכל דבר. ניתן לטפס אל התקרה שלה מבפנים ולראות ממנה את כל ברלין. המדרכות הספירליות משמשות לסירוגין, אחת לירידה, אחת לעלייה. מסביב לעמוד המרכזי תצוגה של תמונות על ההיסטוריה של הרייכסטאג. מראות על העמוד המרכזי נותנות אפקט מיוחד לכיפה. מבט מרום הכיפה אל הרצפה ואל תצוגת התמונות למטה. מבט מתוך הכיפה אל ברלין, זהו אתר הבנייה הענקי לאורך השפרי של משרדי הממשלה הנבנים. זה מבט על ברלין עצמה. זה נהר השפרי. הכיפה המוזהבת, בית הכנסת היהודי החדש. המשולש הלבן הוא הגג של הקונגרס הלה. קרקוב פינתי של הרייכסטאג ולאורך השפרי, בניין הקנצלר הנבנה. בניין הקנצלר נבנה על שטח שהיה גן לפני הרייכסטאג, מעבר לבניין השפרי. אנחנו נמצאים בכיכר פוצדם, פוצדם הפלץ, שנחשבת היום לאתר הבנייה הכי גדול באירופה. מהכיוון הזה רואים את הצד של הרייכסטאג. פה כבר מחוץ לכיכר בתי מגורים חדשים. הבניין החצי העגול והבניין שבהמשכו, וביניהם איזה מין פירמידה. ופה הכיפה נראית כאילו שרוצה כיפה שמכסה בניין נמוך יותר. בהמשך הבניין הישר, בניין נוסף שמתקשר איתו קצת. בניינים בסגנון קצת אחר, יותר ותיקים. אולם התזמורת הפילהרמונית של ברלין, ולידו האולם של התזמורת הקאמרית של ברלין. אולם המוסיקה הקאמרית, הצד הרחוק מכיכר פוצדם. כניסה לקולטור פורום, שבו נמצאת הגלריה לאומנות של ברלין, שמכילה את האומנות של המאות 16-17-18. הרחוב הזה הוא על פוצדמר שטרסה, והוא מוביל אל כיכר פוצדם וכיכר מרלני דיטריש. זהו בניין הספרייה העירונית. לפני הבניין רוחת מים שאנשים משכשכים בה. כאן התעלה לאורך הרחוב, בין הרחוב והבניין, אחורי הספרייה העירונית. בצד האחורי של הספרייה, כניסה ענקית לתיאטרון. בהמשך רואים את הציפוי המוזהב של הבניינים. בהמשך לבניין, מרכז קניות. עם חזית מעוגלת לאורך הרחוב ביתנים שאנחנו לא יודעים אם רק בסוף שבוע, אבל עכשיו הם הומים. כאן יש עוד מרכז מסחרי ולמעלה כנראה בחדרי דירות מגורים. הבניין הזה נראה גם כן כמו בית מגורים. כיכר מרלני דיטריש ובהמשך האלטר פוצדמר שטראסה, המבנים שנבנים ליד הכיכר. היום 11 לספטמבר, ראש השנה, אנחנו בשייף בברלין עם יוחן ואלן. השייף מתחיל על תעלה צדדית שעוד מעט ייכנס לנהר שפרי.
סכר עם תא להשוואת גבהים. הסירה תרד מפה בגובה של 1.30 מטר יותר נמוך. הדלתות של התא נפתחות, האונייה הזאת באה ממול ויוצאת מהתא, ואנחנו נכנסים. זאת הדלת היציאה, אפשר פה לראות את גובה המים לפני שמורידים את רמת המפלס. מעבר לדלת, הרמה יותר נמוכה במטר 30. הגענו לגובה, ממנו אנחנו יוצאים, והדלתות נפתחות. יצאנו מהתא, ואנחנו שוב בתעלה. זה גשר שרלוטנבורג. האוניברסיטה הטכנית של ברלין. אתר בנייה נוסף, אולי של האוניברסיטה. תחנת הכוח שרלוטנבורג, שבה יוחן עבד הרבה שנים. נכנסנו לנהר שפרה. הבניין שימש את סוחרי ברלין בתקופה שברלין הייתה עיר הנזה. ממולנו בנייני משרדים חדשים. לפנינו הבניין העגול הגדול בגרמניה, שייך לחברת חשמל כלשהי. קומפלקס מגורים ענק מיועד לפקידי הממשלה שיבואו לברלין. חלק מהפארק של גן החיות הנמצא מהעבר שלא רואים. השפרי כאן רחב עם גדות מיוערות אנושתים במעלה הנהר. המבנה הזה מיועד להיות המשרד של ראש הממשלה. בניין הרייכסטאג מכיוון השפרה. תחנת הרכבת פרידריכשטראסה במזרח העיר נבנתה מחדש אחרי המלחמה. על הגשר הזה עובר קומולנו, זה הפינה של אי המוזיאונים. מגדל הטלוויזיה קרוב לאלכסנדר פלאץ. משמאלנו זה אי המוזיאונים, המבנה עם הכיפה, מוזיאון בודה. המבנה הזה הוא הברלין הדור, הקתדרלה של ברלין.
בתי מגורים שונים באזור אלכסנדר פלאץ, מאחור רואים את הכנסייה הקתולית. אנחנו מגיעים כאן למילנדם שלויזה, לתא להשראת גובה המים. זה הקברנית של היבשה כאן. יש כאן שני תאים מקבילים, והתא השני המים כבר יותר גבוהים, והאונייה יכולה לצאת. האונייה שלפנינו מתקדמת ליציאה מהתא. הגשר הזה מפריד בין מזרח ומערב ברלין. מצד שמאל של הגשר, המזרח. הגשר הוא דו-קומתי, רכבת למעלה, מכוניות למטה. אץ רץ לו ברווז, בורח מהאונייה. קטעים מחומת ברלין כפי שהם נראים מן הנהר. גשר אוברבאום, אוברבאום ברוקה. כעת מזרח ברלין נמצאת מימיננו. לגשר שני מגדלים, ואם תשימו לב, הם לא זהים. הגשר פה נמוך, אמרו לכולם לשבת. אנחנו כאן בצד המערבי של העיר, אבל קרוב לגדה הייתה החומה של מזרח ברלין, כדי שלא יוכלו מפה לברוח. A little cabinet, yeah. And then you often take a deal, and I'm going to make חלק מבית כנסת יהודי שפוצץ בשנת 38 בליל המדולח. המוזיאון הטכני של ברלין נמצא כעת בבנייה, מעליו מותקן מטוס שיהיה חלק מהתצוגה, וגשר חדש שנבנה. אנחנו פה מתקרבים לפוצדם הפלאץ. כל זה עכשיו הפוצדם הפלאץ, כאן זה אזור הבנייה הכי גדול באירופה היום.
בבניין הזה הייתה חברת הביטוח שהאבא והסבא של יוחנן עבדו, והסבא של יוחנן הקים אותו עבור חברת הביטוח. אנחנו בפארק סן סוסי בפוצדם. אנחנו רואים כאן את מה שנקרא הארמון החדש, ומולו הבניין החיצוני ששימש לאורחים ולמשרתים. בין הארמון שנמצא מימיננו נמצא הפארק הענקי, ומשמאל רואים את הבניין החיצוני. מבט החוצה מהחצר של הארמון החדש אל הבניין החיצוני. השער הזה הוא במרכז הקשת של העמודים שמחברת את שני חלקי המבנים החיצוניים. הארמון החדש נבנה בפקודת פרידריך הגדול אחרי מלחמת שבע השנים 1763. מרכז החזית של הארמון החדש והכיפה במרכזו. חזית הכניסה. פסלים לאורך הקרקוב התחתון. הפסל השחור הינו מקורי, הפסל הלבן הינו שחזור של פסל שנהרס. פסלים גם לאורך הקרקוב העליון. מאחורי הארמון חצר עם קשת חצי עגולה של עמודים. החצר של הצד האחורי והחזית האחורית. מבט למרכז הארמון בחזית האחורית. החזית האחורית הימנית המערבית וכל הפסלים למעלה ולמטה. לביתן החיצוני יש גרם מדרגות מפואר שעולה בסיבוב יפה. בין הביתנים יש עוד ביתנים קטנים, וקולונדת עמודים בצורת קשת מחברת ביניהם. מבט אל ארמון סן סוסי מכיוון הכניסה הראשית. הקומות שרואים לפנינו זה רמות שונות של גינות שעולות לקראת הארמון. מאחורי המזרקה גרם המדרגות שמתחיל בכל רמה כאילו הוא מתחיל רק מכאן. וכל מדרגה מתחילה עם גרם מעלות חדש. מבט מלמעלה על כביש הגישה, המזרקה, הטרסות, היער שמקיף אותן. והקירות מקושטים ופסלים, פסלים, פסלים. ביתן המנוחה בקצה השמאלי, ביתן צדדי, ביתן מעבר עם עצים, האגף השמאלי של הארמון. לפני הארמון המזרקה שעומדת בתוך בריכה עגולה גדולה מוקפת בפסלים. הטרסות עצמן גם כן מהוות חצי קשת כל אחת. כל קומה מכילה שורות של עצים, צמחים, מדרכה צרה ודשא
ואחרי זה המדרגה הבאה. בצד עומד המרזולים הזה. מעבר לצד האחורי של הארמון מסתרע פארק גדול, כאן המרפסת של הארמון עם הפסלים שמסביבה ופנסים מעוצבים. ביתן הידידות. לצד הדרך עובר נחל קטן מלאכותי, במרחק קשת קטנה ששייכת לבתי הגננים שנקראים המרחצאות הרומיים. הגענו אל בית התה הסיני, ביתן בצורת פגודה, שבו הגישו תה. הזקן הסיני מגן על עצמו מהשמש הקופחת. ביתן מנוחה עשוי מתכת. מצד שמאל של הארמון עומדת תחנת רוח הולנדית. התחנה ההיסטורית ליד סן סוסי. אנחנו פה על המעקה החיצוני של התחנה. מבט על העיר פוצדם מעל תחנת הרוח. הקומה הלפני עליונה עם המכשיר העבודה של התוכנים. הציר המרכזי של התחנה שמונה על ידי גלגלי השיניים שמקבלים את התנועה מהכנפיים בחוץ. חלק מהמערכת מבוטלת. הקיסר פרידריך הגדול מנגן לקהל.